אוקיי? סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. למרות שאבא ואמא עושים זיווג על גדלות של חוכמה ומתחברים ועולים כדי לתת ולהעניק את הבנים צריכים שוב להיפרד ובינה שהימם צריכה שוב לרדת למקומה להעניק את הבנים. נקודה שנייה. בבינה, בחוכמה יש בינה, ובבינה יש חוכמה באופן הבא. היוד, שבמילה יוד במילואה, היוד שבתיבה או במילה יוד במילואה, היא מבחינת החוכמה שבבינה, והוו דלת שיוצרים ה' הם מבחינת הבינה שבחוכמה, ונקראים גם אמא הילאה. נקודה הבאה, החוכמה שבבינה היא היוד שבתחילת כתיבת אות ה', וכל ה' היא הבינה שבבינה. נקודה הבאה. החלוקה לסמך מם בין אבא ואמא ויסות היא בעלת ערך רב בעולם הצילות, היות והיא גם מהווה את החלוקה של כל עולם הצילות לגר ובק. נקודה הבאה. החלוקה הזו היא חלוקה עד גמר תיקון, שאף על פי שיש אור הבשג שמבטל את הפרסאות, עם כל זאת, הביטול הוא רק בבחינת אחב דעלייה ולא אחב במקומם. ולכן לא נקרא ביטול גמור, שזהו רק תיקון הזמן ולא תיקון המקום. עד כאן היום, תודה רבה.